כל התמונות שאתם רואים פה, זה שום דבר שהוא נדיר, אוקיי? מפונקות, מטופחות, מתנות חלב, מנחת. מי שכותב את המלצות התזונה של מדינת ישראל, אלו התאגידים בסופו של דבר. הם עובדים ביחד, קופות החולים, כולם בסופו של דבר, זה תעשייה שלמה שהמטרה היא אחת. כסף, כולם עובדים ביחד. This so-called plaque is what collects on the inside of our blood vessels. הרי, אלולן, למה אתה לא אוכל ביצים? אומר לי, כל תרנגולת אצלי מקבלת 26 זריקות, נראה לך שאני הולך לאכול את מה שיוצא ממנה? עבורו זה נגמר. אני לא יצטרכו לסדר לך.